חוכמת 32, אינטליגנציות לחיים. עיקרון שני, כמובן תן מעצמך שלא על מנת לקבל תמורה. תן מעצמך שלא על מנת לקבל תמורה. ברור, אם אתה נותן בשביל לקבל תמורה, לא נתת. קבלה. בדיוק, זו קבלה, שינית לזה צורה. הרסת את כל מה שעשית. אין שם נתינה. אבל מה עם עבודה למשל? זה לא קשור, כסף אני שמח על השאלה. כסף המשמעות שלו הוא זמן. בואו נתאר עכשיו את התהליך שעובר בינינו, ביני לבינכם. אתם באתם לכאן ושילמתם כסף. ואנחנו נותנים לכם בתמורה X שעות. מה אני עושה בתוך השעות, את זה לא שילמתם, אתם לא יכולים לשלם. הידע שאני מעביר לכם, אין לכם כסף לשלם. אין לכם. הוא לא שלי. הוא לא שלי. כי כל אחד יכול לקבל משהו, מסר אחד שישנה לו את החיים. יש על זה בכלל מחיר? אין. לכן, מה אתה עושה שם, זה שאלה אחרת. לכן כסף מול זמן, כן, זמן מול זמן. כסף בעצם מתורגם לזמן. כלומר, בן אדם נתן כסף, קנה וידאו. הוא עבד חודשיים, הביא את הכסף שעבורם, הוא קיבל את הכסף עבור החודשיים האלה וקנה וידאו. מישהו אחר עשה את הוידאו, יצר אותו בזמן שהוא שווה ערך לחודשיים שלך. כן. ולכן בעצם החלפתם זמן בזמן. השאלה היא מה מעבר לזה. זה כמו לבוא לעבודה או לבוא לעבוד? מה זה לבוא לעבודה? אני נותן 8 שעות, אני מקבל 4,000 שקל, או 5, או 7, או 20, ואני לא עושה כלום שם. אבל אחרי שכבר סיכמתי את העניין של התשלום, מה אני עכשיו עושה שם? האם אני עדיין נותן בשביל עוד פעם לקבל? זה כבר לא טוב. זה כבר מריח. כלומר, הגעת למקום עבודה. סיכמת כמה שעות את נותנת, כמה כסף הוא נותן בשביל זה. עד כאן סיכמתם את העניין של זמן מול זמן. מעכשיו יש רק נתינה. מעכשיו תתני את מה שיש לך. יש שם רק נתינה, אל תבקשי שום דבר חזרה, כי זה לא שלך מעבר לזה. רק הזמן שלך. הידע שאת נותנת, לכן הידע שאת נותנת, האהבה שאת תתני שם, העבודה שתעשי בזמן הזה, היא לא שלך. את קיבלת ממישהו והעברת את זה למישהו אחר, וכאן את יכולה באמת לגדול. דרך זה את יכולה לצמוח, להגדיל את הצינור שלך. אחרי שקבעת את המחיר שלך. זה כמו מטפל שיגיד, תשמע, אני רוצה 300 שקל עבור שעה או 50 שקל עבור שעה, אוקיי? אחרי שהמטפל כבר הגיע אליו, אז הוא אמר לו, הנה, נתתי לך שעת טיפול, ואתה נותן לי X כסף. מעבר לזה, המטפל נדרש עכשיו להתחיל לתת. עכשיו מתחילה הנתינה, לא הזמן. הזמן לא מעניין. עכשיו מתחילה הנתינה, ועל הנתינה הזו, אל תבקש דבר. תיתן כמה שאתה יכול מעצמך. כי זה מה שתקבל. חוזר לעיקרון הראשון. מה שתקבל. לכן לא תבוא לעבודה, אלא תבוא לעשות את העבודה שלך. תבוא לעבוד, תבוא לעשות משהו שם. תבוא לעשות איזושהי משימה. ברור שאנחנו מקבלים כסף עבור המשימה שלנו, כי זה חלק מהכלכלה, אבל זה לא בשביל זה אני באמת עובד. אם מישהו עובד רק בשביל הכסף, אוי ואבוי. שיטת לוסקי, חוכמת 32, אינטליגנציות לחיים.